אמרתי והחלטתי שאני בכל פעם שיהיה לי את הזכות לדבר, אני אבקש מחברי הליכוד באומץ לב להתאסף יחדיו ולהחליט על בחירה של מועמד אחר לראשות הממשלה. אני חושב שיש סכנה למדינת ישראל כל עוד האיש בנימין נתניהו ראש הממשלה מנהיג אותה, סכנה להתרסקותה של המדינה. האיש לא ישר, לא נאמן. אפשר להעביר את זה למשאל עם. אמרתי, זה אולי, אני הצבעתי עם יריב לוין. זה אולי יריב לוין יביא את זה בוועדת הכנסת. אני חושב שיש מועמדים מצוינים כמו בוגי יעלון, בני בגין, ישראל כץ, יולי אדלשטיין ואחרים שיכולים למלות את מקומם. צריך להציל את המדינה מהאיש הזה שאומנם נראה טוב, מדבר יפה, יודע אנגלית מצוין, לא אמין, לא ישר, לא נאמן וגם לא חזק. ולכן כל עוד נפשנו בכפינו, המלך הוא ערום, המלך הוא ערום. ולכן צריך את הדבר הזה לעשות מהר. אני על כך אדבר כל פעם שתינתן לי האפשרות. תודה רבה. בבקשה.